אתה אומר? יחטפו אותך או לא יחטפו אותך? אני אומר לך כבר 200 פעם, אין מצב שצוות חוטף אותי. תקל לפה תגיד את זה. אני אומר לך... תלחץ את היד? אחי, אני אומר, אין גם אחד. אין מצב שהצוות חוטף אותי. אין מצב שהצוות חוטף אותי. אין מצב שהצוות חוטף אותי. אין מצב, אני אתן לך 200%, אין מצב. סלמתק יא ורדה. סלמתק. אח שלי, עדיין מערכות של הצוות מגיעות לכל מקום. לכל מקום. לכל מקום. אני רועי בר אהרון שאמר שהצוות בחיים לא יצליח לחטוף אותו. ברגע זה נחטפתי על ידי הצוות ואני יושב חסר אונים באמצע הפרדס ולא יכול להגיד כלום כנגד הצוות האחד והיחיד, הפועל זונה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. רוצה אני להיות גיבור הכי שבעולם, לרדוף אותם ולא ליפול, לרתום לי את כולם. אני אסע ברחבי תבל, אחפש בלי די, כל פוקימון פה יקבל מושג על כוחותיי. פוקימון ונתפוס את אדם אני יודע זה גורלי. או ידידים לעד, נצעד ולא נרעד. שאף אחד לא יתעסק עם הצוות, ברדה, ישי, ירין, כולכם קיבלתם בראש. אני רוצה לראות את הגבר המאפן שיצפלצף אלינו פעם הבאה. זה מה שקורה למי שמתעסק עם הצוות. מובן?